our days. אז מה לכולם? כאן בנאמן, עוברת סרטון, להם אתם תראו אותו יחד עם השניצלונים. אוקיי, בוא נחזיר. עכשיו. חברים, קמח, ביצים, פירורים שאמא שלי עשתה, וצריך תרנגולות שמתות. טוב, בואו נכסה את זה. עכשיו נעבור לטבול. אלוף. אוקיי, חבר'ה, עכשיו לכסות את זה בפירורי שאמא שלי עשתה. עכשיו ונשאר לנו אחד אחרון, טוב, דונלד. רגע. חבר'ה, תסתכלו, עושים ככה. אתה יכול לנסות להסביר להם למה ביד אחת אתה עושה עם הרטובים וביד השנייה עם היבשים? אוקיי, חבר'ה. למה אני עושה עם זה יבש? כי אם אני אשים את שתיהם ביחד, את זה ואת זה ביחד, או את זה ואת זה ביחד, הם פשוט, זה יהיה דביק. יפה מאוד. אז אתה עושה ביד ימין את היבשים וביד שמאל את הרטובים? כן. אוקיי. אוקיי, נעבור. לביצה התרופה. ו? אפשר להיעזר במזלג או עם יד שמאל הרטובה, נכון? מעולה. אוקיי, חבר'ה, עכשיו נשים את הפירורי שאמא שלי הכינה. צריך לספוג הכל, נכון? כן, כן. פשוט אתה יכול לנסות להפוך אותו. וללחוץ על זה כדי שזה יספג טוב בפירורים. יופי. יש לי בעיה. חבר'ה, תסתכלו. אני שם ככה. עוד. ואז אני עושה ככה. הופך, עושה אותו דבר. ראיתם איזה הרעיון, חבר'ה? אתה אחר כך רוצה להראות להם את שלב הטיגון? בסדר. טוב. אוקיי, חבר'ה. סיימנו? עכשיו אנחנו עוברים לטיגון. לא, עוד לא. אנחנו נשטוף ידיים. אנחנו נשטוף ידיים, אנחנו נעזור לכם. עם שלב הטיגון.